78. 78. שמות תואר 1. שמות תואר 1. אישה זקנה. אישה זקנה. אישה שמנה. אישה שמנה. אישה סקרנית. אישה סקרנית. מכונית חדשה. מכונית חדשה. מכונית מהירה. מכונית מהירה. מכונית נוחה. מכונית נוחה. שמלה כחולה. שמלה כחולה. שמלה אדומה. שמלה אדומה. שמלה ירוקה. שמלה ירוקה. תיק שחור. תיק שחור. תיק חום. תיק חום. תיק לבן. תיק לבן. אנשים נחמדים. אנשים נחמדים. אנשים מנומסים. אנשים מנומסים. אנשים מעניינים. אנשים מעניינים. ילדים טובים. ילדים טובים. ילדים חצופים. ילדים חצופים. ילדים מנומסים. ילדים מנומסים.